עוד לכם חשב, ושתבואו, תבואו עוד. נורמה, את ממשיכה במצגת של יאיר? לא, אבל מה שיש... רוצה להראות משהו יפה ש... כן, שהוא כל כך... פעם ראשונה... אני פשוט מעבירה לך את השרביט, את המיקרופון. נורמה, דוקטור נורמה פרנקלין, אני חושבת ש... מה שהיא תדבר עליו זה אולי גבולת הכותל. אני שומעת עלייך בהקשרים האלה, אבל אולי יש עוד הקשרים חשובים לפחות מאוניברסיטת תל אביב, המשלחת... לא, חיפה. היום חיפה. חיפה, סליחה. היא היה חשוב להדגיש שהיא לא חפרה אף פעם בשומרון, אבל היא תיאנחה את הממצאים שחפרו לפניה בצורה מרגשת עד מאוד. אז את מעלה את... כן, כן. כן, הפרתי בתוך הארכיונים, שזה גם דבר מרתק לעשות. אסור לי לחפור שם. אסור לה, לצערנו. להשאיר את זה רגע? לא, לא, לעשות אחד אחורה של יאיר. אחד? לא, אוקיי. כן, הנה. וואקי, האיש הזה ושני אנשים כאן וזה הם ישראלים, אנשי שומרון. אם אני צודק, זה התבליט, כאן זה הספיק להיות עוד תבליט שזה נעלם. וזה ישראלים שעומד מול העיר שומרון. דבר מעניין, סליחה, זה לא ההצעה שלי, שיש להם חרב, החרב שלהם זה קצת מורגב. וכשאנחנו מסתכלים על הטבליטים של לכיש, שבביטיש מוזיאום, ויש עתק במוזיאום ישראל, רואים חרב, כן, אותו חרב, שהשורים זה ישר. אוקיי, עכשיו. זה כן, כן. אבל סליחה על העברית שלי, אני כמו סבתא שלי, אבא שלי נולד בלטביה, סבתא שלי הגיעה לאנגליה, היא הייתה בת 24 עם כמה ילדים, ואני בתור ילדה תמיד צהבתי על סבתא שלי, איזה אנגלית היה עליי, מידה כבד וטיות. ועכשיו אני כמו הסבתא שלי, והנכדים שלי אומרים, אבל גרנמה, אני בת, לא בן, אז אמרתי, הם קוראים לי גרנמה. אוקיי, ערב טוב. אני לוקח אתם מתחת האדמה קצת לשני הכפרים של מלכי ישראל. מה אני גיליתי בשנת 99. אז זהו, מלך. זה אומר איזה דור אני. איפה קוראים מלך? מלך אלוויס, הוא קבור בבית שלו. עוד. וכשאנחנו עושים באשור, יש הרבה כפרים של מלכים באשור. הכי מדהים זה הכפרים שמוצאו ב-85 בערך. בנימוד שלוש כפרים של מלכות אשור, כולל עתליה, אישה של סנחריב. ויש אנשים שחושבים שסנחריב לקח איזה נסיכה מיהודה בתור אישה. אז איפה הם? מתחת הארמון. לא, אבל איפה זה נימוד? נימוד זה באשור. אוקיי. עיראק. עוד. אז מה אצלנו? צריך להסתכל על המילים בישיהו. שמלאכים, כל המלאכים, לא רק שלנו, כל המלאכים, כולם שכבו בכבוד איש בביתו. ומה הבת של מלך? עמון. אוקיי, עוד. אז אנחנו מגיע לשומרון, בירת ישראל. אני חושבת התפאי של העיר זה בערך ככה בתקופת הברזל במאה ה-9 עוד אחד וכמו יאיר אומר זה העיר העליון, האקרופוליס איפה המי ומי יושב עוד אחד ואיפה האמון ורואים את זה על כאן, האמון זה בערך כאן עוד אחד ואנחנו מתרחז היום רק על האקרופוליס ולא רק על האקרופוליס על איפה האמון של עמרי ואחיו והחופרים, היה שני משלחות אבל אני מתעסקת עכשיו עם המשלחת הראשון כי הם גילו את האמון המשלחת השני בשנות ה-30 לא אפילו נגע בזה ואת... סליחה,
בסדר. איש הזה, קלרנס פישר, הוא היה ארכיטקט, ארכיטקט מדהים של אוניברסיטת הרווארד, ואחר כך, בשנות 25, הוא היה הדירקטור הראשון של חפירות מגידו. ואני חפרתי במגידו 19 שנה, אני מכיר את העבודה שלו טוב מאוד. הוא היה ארכיטקט מעולה. הוא קובע בירושלים, נפטר בירושלים, נוצרי טוב, שהוא החי בסוף, עד סוף הימים שלו בירושלים. וזאת אחת של התוכניות שלו, של האזור של האמון. אמון זה באמת משהו קטן בערך כאן, זה כל השכבות מהמאה התשיעי עד הרומאים ואפילו הביזנטים, אחד מעל השני. וזה באמת רק חלק קטן. חלק קטן של האקרופוליס או של שומרון כולו חופרו. הם לא חופרו את הכל. עוד אחד. ומשהו שיאיר אומר את זה, וצריך להבין, חוק האוטומני והחוק הבריטי, המנדט הבריטי, היה שצריך להחזיר איזה תל, איזה חפרה, במצב של האנשי של הכפר יכול להשתמש בתל בתור בשביל לגדל דברים או בשביל מראה. אז אסור להם לחפור ולהשאיר את זה פתוח. אז הם חפרו ברצועות. אז בשומרון עשו רצועה אחת, שם את כל האפר על יד. רצועה שני, שם את כל האפר מרצועה השני בתוך אחת. רצועה שלישית, שם את זה בתוך השני. אז הם אף פעם לא ראו את הכל פתוח בבת אחת. שזה היה יותר קשה בשביל הארכיטקט לעשות תוכניות טובות. ובשביל האנשים להבין בדיוק מה יש להם. למזלנו, פישר היה ארכיטקט מעולה. אבל עדיין יש תמיד מקום לטעות. אז כאן. כאן. לא רואים את זה, אתם אולי רואים את זה הלילה או הבוקר. זאת המדרגות של המקדש של אוגוסטוס שהורדוס פונה. בגלל זה, ואולי בגלל חלק של האמון, אני חושב בעיקר, הם אמרו להם, את החופרים, האוטומנים אמרו, בסדר, אפשר להשאיר את רצועה מספר 2 פתוח. אז אנחנו רק רואים היום חלק. ועל יד זה, אתם לא רואים את זה, יש הר. ההר הזאת זה כל הדבר שהם לא שמו כאן. אבל זאת המקום הכי גבוה באתר. עוד אחד. וכאן בערך המקום של האמון. רק חלק של האמון היום אנחנו יכולים לראות. רק חלק קטן. ולא הכל חופו, כי חלק של האמון זה מתחת המקדש. הורדוס יודע בדיוק מה הוא עושה. הוא שם את המקדש על המקום הכי גבוה, ואני חושבת שהוא יודע שהוא שם את זה על הארמון. בשביל ללגיטימייז את המיקום שלו. אוקיי, עוד אחד. ואז אני רוצה שאתם מכירים מה זה הארמון. זה החלק של הארמון שאנחנו מכירים. אבל מה אנחנו כן יודעים? מהחפירות, וזה הכי מדהים, אני חושבת. כשהם בנו את הארמון, קודם כל הם לקחו את הפסגה של ההר וגילו את זה, ועשו מצוק של 4 מטרים גובה. אז זאת אומרת, הארמון היה שם, אני 1.5 מטר, אז זה מדד טוב. 1.5 מטר, 4 מטר למעלה, יש את הארמון. ויש מצוק מלכותי שהם חושבו, וכאן זה התפאי שכמה אני יודעת, כאן אין לנו אינפורמציה, אבל אנחנו יודעים איפה המצוק. כאן יושב את השרידים של המקדש של אוגוסטוס. אוקיי, עוד אחת בבקשה. הנה, רק סדר גודל, זה אני ב-99, לא הייתי להגיד שזה תמונה הכי יפה, אבל זה מה שיש. אני יושבת, עליתי לשומרון לבד, עם חברה, אמרתי, אני לא אקח גבר, אני לא אקח עקדה ואני לא אקח צבא, לבד. וכאן זה המצוק, וכאן, אני יושבת כאן,
רק בשביל שאתם מבינים את הסדר גודל. המצוק, לא רואים את כל הארבע מטר, עוד אחד בבקשה. והנה, רואים כאן שאני חיברתי תמונות, הנה המצוק, אני רואים את התמונה הזאת עוד פעם, עוד רגע. גם כן על הראש של המצוק, שהארמון לא נפל לתאום של ארבע מטר, הם עושים איזה מעזב. אם יש שם מעזב, שהארמון לא נופל. אז הכל תקנון פנטסטי. ואני יושבת פשוט מרשים, אתה עומד כאן, ואתה סביב להסתכל ארבע מטר, ורק אז הארמון מתחיל. מרשים מאוד. עוד אחד. וזה המצל, אני תמיד אחרי היפוס של תמונות. מי הארמון הזה? סליחה? מי הארמון? של עמרי ואחר. מרצ'י. אז מצאתי תמונה 67, 70, לא יותר מאוחר, הנה המצוק, הנה את זה היום, אין שינויים. אז כנראה כל השינויים של האדמה שנופל מהחר המלכותי, בגלל אם לא שם את זה בתוך הרצועה, זה נופל עם השנים ולא רואים הרבה מטר. עוד אחד. ומה מעניין, זה תוכנית מה אנחנו רואים התח, ש... קלרנס פישר עשה, הנה המצוק, יש כניסה, ועוד אחת בבקשה, ויש כניסה, מדרגות, כניסה וחלל, והוא כתב שם רוק טום, קבר בתוך הסלע. אני ראיתי את זה מדהים, חשבתי, קבר מתוך הסלע, מתחת הארמון, עוד אחת בבקשה, אבל כאן מצאתי עוד קבר על התוכניות מלמעלה. אז אמרתי, מה? יש אחד או יש שניים? כי הם לא באותו מקום, כמעט באותו מקום. אמרתי, או זה טעות ויש אחד או יש שניים. מה לעשות? צריך ללכת ולבדוק, נכון? אז ככה נדעתי ב-99. עוד אחד. וזהו, רק לזכור את המילים האלה, מתחת הארמון, איזה קבר זה יכול להיות? רק של המלאכים. עוד אחד, בבקשה. ואז אני עומדת כאן, צריך לזכור, זה ארבע מטרים במקור, אבל כל האדמה זאת הפתח של ה... מה? כן, זה כאילו, כאילו. אבל זאת הפתח, רק רואים עכשיו ועד היום, רק פתח קטן של ה... של זה. עוד... בסליחה. וזאת... זאת האבנים של הארמון, זהו, זהו, לא חשוב איפה אתם מסתכלים, לא, זאת הארמון, זה הרק, רק זה שזה אפשר לראות היום. היה עוד, אבל כסו את זה. עוד אחד, זהו, עוד אחד. ואז אני הלכתי על המצוק עם התוכניות וגליתי את הפתח השני. אז אם חייבתי קודם, היה לי קבר אחד, כשאני מצאתי הקבר השני, זה היה יופוריה בשבילי. וזה באמת, אני כל כך התרגשתי באותו יום. עוד אחד בבקשה. עניין שיש בנייה קצת, בנייה שאולי עשוי בערך, בנו אולי איזה 100 שנה אחרי הם חופרו את הקבר. זה אשלות, זה אבנים טיפה יותר מודרני. הנה, זה מסתיר את הכניסה. וכשאני גיליתי את זה ב-99, הכל היה מלא אדמה, אי אפשר להיכנס. מה לעשות? ראיתי את שני הפתחים, ידעתי שיש לי כבר. אבל כנראה, האנשי סבסטיה, מקומים, ראו שאיזה אישה עשה תמיד באה ומסתכלת שם. אז יום אחד אני באתי והם הופכו את זה בשבילי, ולא בדיוק בשבילי, והם הושבו שיש משהו, יש הוצאות שם, אז יכולתי להיכנס. לא עד הסוף, אבל לפחות הצידות. וזו תמונה יפה שמישהו עשה בשבילי. האמת, החלל הזאת הוא לא הקבע עצמו, זאת המנהרה תקף לפני הקבע. סליחה? זה הרקטום?
הרקטום, הקבר הראשון. וזה השני, זה זה, שאני חושבת שהוא הקבר שהופו את זה, זה הכניסה של שני הקברים, ואם רוצים כאן, עוד אחד, בבקשה. ואז מי? מי זה יכול להיות? ויש לנו שבע אופציות בשני כפרים. יכול להיות שיש יותר כפרים, בכלל אנחנו לא יודעים את כל האמון. אנחנו רק יודעים שיש לפחות שני כפרים שם. אבל הוא לא עשה תוכנית של כל החפירה? סליחה? הוא עשה תוכנית של כל הרב. כן, אבל הם לא גילו את כל האמון. יש עדיין חלק של האמון מתחת המקדש של הוד, אז אף אחד לא רוצה לרדת את השרידים של המקדש. והמשלחת השני לא מתקרב מהצד השני, מה לעשות? אז הנה, שבע אופציות של שבע מלאכים שקוברו בשומרון. אז אולי יש עוד חמש כפרים שם, או אולי הם שמו יותר מאחד, מלך אחד בתוך קבע. אין לנו שום מושג. עוד אחד בבקשה. אז זה שני הכפרים, ואם אתם זוכרים את התמונה שראיתם של המלכות באשור, איך הקבע ממש מתחת חדר, שזה לא יהיה לחץ של איזה קיר. זאת זה שאני נכנסתי, עד כאן. כי כאן זה פשוט נפל, התקווה נפל, אחרי שהם חופו. האוניברסיטה של הרווארד חופו עד הסוף, כל החלל, וגם כאן כל החלל. אבל לא היה להם פלאש, אז לא, אין תמונות, יש רק את תוכניות. אז, אוקיי, מה קורה אחר כך? אני דיברתי על המאה התשיעי. במאה השמיני, לפי דעתי, ויש קצת, בתקופה של ירובעם השני, הם עשו שינוי גדול בשומרון. ועדיין השתמשו עם ההמון. אבל הם עשו קיר צמח, כמו יאיר אמר, כמו הר הבית, ומילאו, ופתאום ההמון נשאר, אבל אין את המצוק, הכל קבעו, ועכשיו עכשיו באותו מפלס של האמון. האמון לא סביק להסתכל למעלה, עוד אחד. ואז, אבל סביק גישה לכפרים. אנחנו לא יודעים בדיוק למה, כי אנחנו לא יודעים איזה טקס הם עשו על יד קבע, אבל אנחנו יודעים שסביק גישה. אז הם בנו חדרים תת-קרקעיים, שאם אתה כאן אתה יכול לרדת בתוך החדר, אז יש גישה לכניסה של הקבע. עוד אחד, ויש כמה תמונות, עוד אחד, שכי לא יהיה לנו זמן, אבל זה סתם. והנה אני, כשאני רוצה לראות איפה הכל, ואני עמדתי כאן, בתמונה הקודם. ומה קורה? תיגלת פילסה, הוא בא. הוא אכל את רוב מלחמת ישראל, זהו, רק נשאר את הבירה שומרון וכמה כפרים בפריפריה. אני לפי דעתי גם מגידו וגם ישראל כפר היו בידיים של אשור. ואנשים בשומרון ידעו, יש בעיות. עוד אחד, הם סותנו את הכניסה לכפרים. החדרים האלה, תת קרקעים, סברו אותם. זה מאחר ודראו, והם לא הבינו למה יש חדרים תת קרקעים, למה הם סברו אותם, הם לא הבינו כלום. אני הבנתי טוב מאוד. אתה יודע, אם מישהו בא, אם האויב בא, אתה רוצה לשמור על הכבוד של המת. אתה לא רוצה שהם עושים משהו, ויש עוד דבר אצל המת, יש דברים כאלה. זה מהכפרים של איטליה והמלכות בנימוד. הספר הזאת זה אונליין, אפשר להוריד את זה מהמחשב, לעשות חיפוש. זה רק חלק של הדברים שהם מוצאו שם. הכל בעיראק, סדאם הוסיין ניסתה לגנוב את הכל ולשים את זה אצלו. אמריקאים גלו את זה, ועכשיו זה מקווה במקום בטוח בעיראק, אבל לפחות אנשים כותבו על זה,
סיומו את זה. זה אנחנו היינו מצפה לראות אצל הקבר של עומרי ואחר. ובא שלמנסה סרגון, הסוף של ממלכת ישראל, הסוף כנראה של השומרון בתור בירת ישראל. זה, יש המשכיות של שומרון, אבל לא, אין המשכיות של ממלכה הצפונית. ונשאר לנו קבר ריק. מי שדד אותו? אולי סרגון? אולי הרד. אני, יש לי חשש שזה הרד, כי כשהוא בנה את המקדש 100%, אם אף אחד לא גילה את זה לפני, הוא גילתה את זה. הורדוס. הורדוס? כן, הרד, הורדוס. סליחה. לא, לא. וג'וסיפוס כותב, יוספוס פלביוס כותב, בירושלים הורדוס לקח את האוצרות מקבר מלך דוד. אז בטח הוא גם כן, אם זה עדיין שם, הוא לקח גם כן של עומרי ואחר. וזהו. תודה. תודה רבה. את הסוף של ממלכת של שומרון כבירת ממלכת ישראל, אז באמת היהודים מאז גלות בעצם עשרת השבטים. אני רוצה להגיד היהודים. אוקיי. הישראלים. ישראלים, אתם יהודים. בסדר גמור. אז הישראלים, אבל לא השומרונים, אז נעשה ישראלים. הישראלים באמת עזבו בעל כורחם את שומרון בשנת, עוגלו, מינוס 721, ולמעשה יהודים כנראה באופן מסודר לא חזרו, יהודים ישראלים, לא חזרו לשומרון עד באופן מסודר, כנראה עד אחרי ששת הימים. 67, טוב. מה זה? כן, זה גם את עשרת השבטים. עכשיו... יש מקוואות שם, אז כנראה הם היו שם בתקופת ההלניסטים. אבל אולי זה שומרוני, לא? מקוואות זה שומרוני. לא, אבל הלניסטים. יש, כן? לא, יש מקוואות. לא, נראה. אנחנו צריכים עוד הרצאה, נורמה. טוב, אז ככה, אנחנו בעיכוב של 10 דקות, אבל נעשה 10 דקות הפסקה. שירותים כאן, קפה למי שהגיע באיחור או סתם עוד פטי.